שלום לכל הקודים בסין, שלום לכולם. היום יש לנו ריכוז מבצעים החדש שמורכב רק על מבצעים שקשורים לטלפונים. לא עשיתי את זה בכוונה, ככה יצא, אני לא יודע למה זה יצא, או שאני לא חפרתי מספיק, או שאתרים קצת הביאו את המבצעים, או שפשוט אין מבצעים וכל המבצעים הכי מעניינים כרגע על טלפונים. כך או כך אנחנו נתחיל עם הטלפון הראשון שאני רוצה להראות לכם באתר פנדוויל. טלפון מאוד מעניין, עולה 40 דולר. טלפון, אני הייתי אומר שזה יותר למבוגרים, אולי גם לילדים ממש קטנים. מה מיוחד בטלפון הזה חוץ מזה שעולה 40 דולר? שיש לו מפרט די מעניין, וקחו בחשבון שהוא תומך דור שני בלבד. זאת אומרת, אין פה אינטרנט, יש פה אינטרנט, אבל יש פה אינטרנט מאוד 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 איטי, יכול לשמש כטלפון גיבוי. ועוד דבר אחד שאני רוצה להגיד בקשר לטלפון הזה, לא בקשר לטלפון הזה, יותר נכון, בכלל בקשר לכל הקניות שאתם עושים באינטרנט, שכמו שבקנייה הזאת וגם בקניות אחרות, חשוב שאתם תדעו להשתמש בפייפל. מי שלא יודע להשתמש בפייפל ומקבל מוצר שהוא תקול, שהוא לא טוב, שהוא לא עובד, הוא מתקשה להחזיר את הכסף שלו, מתקשה לממש את ההגנה שיש לכם, שאתם זכאים לה במסגרת הקנייה שלכם שאתם משתמשים בפייפל. אז גם בטלפון הזה יכול להיות שאתם תקבלו, למה אני אומר את זה? כי זה דגם ישן, ויכול להיות שיקבלו בטלפון, אני חושש שיהיה קצת תקול, יכול להיות. אז אם אתם קונים את זה, אם אתם מחליטים להשקיע פה כולה 40 דולר, אבל אם אתם כבר מחליטים לקנות את זה, אז תדעו להשתמש בפייפל, שתהיו מוכנים להשתמש בפייפל כדי להחזיר את הכסף בחזרה. זה אני בכלל תמיד אומר, אני לא מבין את האנשים האלה שקונים מוצרים מאוד יקרים ב-200 דולר, ב-300 דולר, ולא יודעים להשתמש בפייפל, מקבלים מוצר תקול ואז נשארים בלי כלום, גם בלי מוצר ובלי כסף. באמת שאני לא מבין, אז חשוב שתדעו להשתמש בפייפל. תיכנסו לפורום של קונים בסין, לפורום FXP, אני כמובן שם, אני עוזר כמה שאני יכול. טלפון הבא שאני רוצה להראות לכם, טלפון שקיבלתי לסקירה, שעכשיו נמצא אצלי בסקירה, דוגי Y100 פרו, עולה 100 דולר, 160 יחידות באתר גירבסט זמינות ב-100 דולר, באתרים אחרים הוא עולה 120 דולר. אני עוד לא הצלחתי לגבש דעה לגבי הטלפון הזה, בקרוב אני מקווה, כמובן שאני גם ככה נמצא בפיגור מבחינת הסקירות, אבל אני בקרוב מקווה להוציא סקירה על הטלפון הזה. סך הכל טלפון מעניין, אני לפי דעתי הוא כן שווה את ה-100 דולר, לפי מה שאני כרגע יכול להגיד לכם. ואנחנו נעבור למבצע הבא. טוב, זה לא קשור לטלפונים, זאת מנורת מיניונים לילדים בעיקר. איך היא עובדת? אוקיי, מכניסים אותה לחשמל, היא עולה נראה לי 3 ומשהו דולר בעזרת הקופון. יש לי קופון, אני אשים אותו מתחת לסרטון, ככה נחמד, דבר נחמד, סתם גאדג'ט לילדים כמובן. ונעבור לטלפון הבא של שיומי, דגם מי איי 4, שעולה 223 דולר בעזרת הקופון, שגם כן יהיה מתחת לסרטון. טלפון הזה כבר היה אצלי בסקירה, אני אשים לכם לינק לסקירה כאן. טלפון, וואו, טלפון ממש טוב, רק תיקחו בחשבון שהגרסה הזאת תומכת דור שלישי בלבד. יש בדיוק אותה גרסה שתומכת גם בדור רביעי, אבל זאת הגרסה היותר זולה מן הסתם, שתומכת דור שלישי בלבד, שלא תגידו שלא אמרתי. כן, רק דור שלישי, אין פה תמיכה בדור רביעי. אבל בטלפון אחר של שיומי יש תמיכה בדור רביעי, דגם אחר מ-i4i, עולה 219 דולר בעזרת הקופון שיש מתחת לסרטון. הקופון הזה תקף רק ל-10 יחידות, אז אני לא יודע עד מתי הוא יעבוד. עכשיו, לפני שהתחלתי לצלם, בדקתי הוא עובד, יכול להיות עוד כמה שעות הוא כבר לא יהיה זמין, אז חבר'ה, מי שרוצה לקנות שיקנה. דגם הזה כן תומך בדור רביעי, גם כן דגם של שיומי. ונעבור למבצעים אחרים שיש בגירבסט. יש להם פה, לא יודע, כל מיני מחירות כאלה קטנות. למשל, הכפתור הזה נמכר ב-10 סנט, כבר, זה כבר לא זמין. מתאם הזה יהיה, מתי זה? בעוד יום. עוד יום ו-8 שעות נוכל לקנות את זה ב-10 סנט, מיחידות זמינות. חבר'ה, פה כן, במבצעים כאלה כמובן שכן ניתן לקנות, אם אתם באמת תהיו זמינים, אם אתם תיכנסו לאתר עוד יום אחד, 8 שעות, 44 דקות ו-12 שניות. זה לא כמו מבצעים שמוכרים טלפון ב-10 דולר ואז כל העולם ואשתו מתנפלים על המבצע הזה ובאמת אי אפשר לקנות. זה מבצעים קצת פחות שעושים פחות רעש, לכן באמת מי שירצה יוכל לקנות, אני מאמין שכל אחד שירצה יתפוס. יש פה עוד כל מיני מבצעים לכל מיני אבזרים קטנים, גם לאייפונים ובכללי לטלפונים.
וטלפון אחרון שאני רוצה להראות לכם, טלפון הכי מעניין מכל הטלפונים, אני לא זוכר אם כבר הראיתי את המבצע הזה, אני כן זוכר שהראיתי את הטלפון הזה. בקיצור, מה שיש עכשיו, אפשר לקנות את הטלפון הזה ב-230 דולר בעזרת הקופון שיהיה לכם מתחת לסרטון. טלפון מטורף, טלפון עם שתי סוללות, סוללה אחת מובנית, סוללה אחת חיצונית שאפשר לשים אותה במידה ואתם רוצים, מפרט מאוד מעניין, מצלמות איכותיות, מעבד חדש 64 ביט, אנדרואיד 5, אנדרואיד 5.0, באמת טלפון טוב לפי התגובות שכבר קראתי, באמת טלפון טוב. אז חבר'ה, מי שרוצה ככה טלפון מיוחד, כי המפרט שלו ככה לא סטנדרטי, הוא די עבה, כן? תיקחו בחשבון שאם אתם רוצים סוללה מטורפת של 6000 מיליאמפר, הוא מאוד עבה. הוא 11 מילימטר, משהו כזה. איפה התמונות? יש פה תמונות. כן, ככה הוא נראה, די עבה, לא, הם לא מנסים להסתיר את זה. ויש לו גם כניסת USB Type-C, שזה אומר החיבור החדש, קודם כל זה יותר מהר, זה USB 3, וגם אפשר להכניס את זה גם מלמעלה, גם מלמטה, תמיד אתם לא צריכים להסתבך, זאת הכניסה החדשה, כניסה מגניבה לפי דעתי, כן? וזהו חברים, טוב, זה כל מה שרציתי להראות לכם, רק טלפונים היו לנו, מחר אנחנו בחגים, מחר יש לנו ערב חג, אני מקווה להוציא אנבוקסינג, אני מקווה שאני אספיק, כך אנבוקסינג חגיגי, לא כל כך חגיגי, סתם להגיד לכם פשוט חג שמח ושנה טובה, וזהו חברים, שיהיה לכם שבוע טוב, חגים, מתקרבים חגים, תחגגו כמו שצריך, מחר אנחנו ניפגש בסרטון הבא, תשימו לייק לסרטון, תעשו מנוי כאן או כאן, תיכנסו לפורום קונים בסין, תיכנסו לפורום FXP ולעמוד הפייסבוק של קונים בסין, תודה רבה לכם, להתראות.